אמונה שלמה בביאת המשיח אני מאמין טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמה וירוויח. הדברים שנאמר הערב יהיו להצלחת חיים שמשון בן סימה, שיזכה לחוכמה רבה ולעלייה רוחנית בלימוד התורה והעשירות. שרון הסימה בת קרין תזכה ללידה קלה ועובר בריא ושלם. ולעילוי נשמת תורה יקרים אבי מוריה, יזכריה בן עווד ואימי אורתי רומיה בן תרומיה.
ויית אליה אל הדרך ויומר הבה נא אבוא אלייך. יהודה הולך לו בדרך, תמר ממתינה לו בפרשת דרכים, והוא נוטה אליה אל הדרך. ומצינו במדרש שבעל כורחו שלא בטובתו, בלי שום תוכנית, בלי שום כוונה, בלי שום עניין, בעל כורחו שלא בטובתו ביקש לעבור, וזימן לו הקדוש ברוך הוא מלאך הממונה על התאווה. אמר לו המלאך, יהודה, היכן אתה הולך? מהיכן מלאכים עומדים? מהיכן גואלים עומדים? זאת אומרת, אתה מוכרח להיות איתה כדי שיצאו מלאכים וגואלים. ויש להבין איזה שייכות יש למלאך הממונה על התאווה לשאלות כאלה. אבל באמת, כשהייתה מלחמה בנפש יהודה, היא לא התחילה לפעם פה. ההתנגשות התחילה בין השורשים הגבוהים, בין הכוחות העליונים השונים. מלאכי מעלה נלחמו זה בזה, ושם התחילה תנועת המלחמה. זאת הייתה המלחמה שבכוחות השונים שבנפש יהודה שהתנגשו זה וזה. אין אנו צריכים לומר כי בנפש יהודה הייתה מורגשת רק מלחמת כוחות רוחניים. יש לומר כי בנפש יהודה התעוררו כוחות טבעיים פשוטים. אבל ההתקשרות של הכוחות הטבעיים הפשוטים כגון תאווה, היה להם התקשרות עם השורשים העליונים. והם היו הסיבה והמקור. וכשהכריע כוח אחד, כוח עליון, הוא שהכריע. הדחיפה הייתה כוחו של מלאך. זה מה שאמר המדרש, בעל כורחו שלא בטובתו. זאת אומרת, יהודה מוכרח להעמיד את מלך המשיח. ומלך המשיח צריך לצאת מתמר. ולכן אין ברירה, בדרך הטבע זה בלתי אפשרי, זו קלתו. אז לכן לא שייך. אבל אם צריך לצאת ממנה הגואל, אז הוא מוכרח. והוא מוכרח באופן כזה שהוא לא ידע. והוא מוכרח באופן כזה שזה לא מסתבר. איך אפשר להגיע לקלה כשהיא ידועה מפורסמת, ולהגיע למעשה כזה? אין מצב. אז יש התחכמות בשמיים שמביאים אותו למצב של אונס, שהוא יגיע למצב שיוכרח על ידי מלאך, והמלאך הזה ממונה על התאווה, ומזה יצא מלך המשיח. ויש לזה סיבות, כידוע, כמו שכתוב בספרים הקדושים, שלעולם כשצריך לצאת משהו קדוש, אז צריך לצניע אותו מצד הסיטרה אחרה. כי כשיודעת שצריכה לצאת נשמה גדולה, קדושה, היא תעשה הכל להטמיע אותה בתוך הקליפות שלא תצא. אז צריך תחבולה, שזה יהיה משהו עם שייכות לסיטרה אחרה, כדי שהיא לא תעשה שום ניגודיות. ועד רבה היא לא תחשוש. ותכף נראה את הדברים. איתה במדרש. שבטים היו עסוקים במחירתו של יוסף. זו הייתה הסיטואציה ברגע נתון למטה בעולם הזה ובשמיים. שבטים היו עסוקים במחירתו של יוסף. יוסף היה עסוק. למה הגברת? זה לא קשור. יוסף היה עסוק בסקו ותעניתו. ראובן היה עסוק
בסקו ותעניתו. יעקב היה עסוק בסקו ותעניתו. ויהודה היה עסוק לקח לו אישה. בא הקדוש ברוך הוא עוסק ובורא אורו של מלך המשיח. בשעה שכולם עסוקים כל אחד כביכול בבעיות הפרטיות שלו, הקדוש ברוך הוא מארגן באותה עת את אורו של מלך המשיח. נחזור. שבטים היו עסוקים במכירת יוסף. יוסף עסוק בסקו ותעניתו. ראובן עסוק בסקו ותעניתו. יעקב עסוק בסקו ותעניתו. יהודה עסוק לקח לו אישה. והקדוש ברוך הוא במה הוא עוסק? עוסק ובורא אורו של מלך המשיח. מה הייתה גדולה תעמולה בעולמות העליונים ברגע זה? בשעה שהיה נחוץ לברוא אורו של מלך המשיח, מה רבה הייתה תנועה בפמליה של מעלה? כמה כוחות עליונים התנגשו זה בזה? כמה מלאכים נלחמו זה בזה? והמלחמה העליונה הזאת השתלשלה ובצבצה בנפש יהודה בדמות כוחות נפשיים המתרוצצים בו. זאת אומרת, כל המלחמה העליונה משתקפת בתוך גופו של יהודה. וצריך להבין, המלחמה של הסורים נגד המורדים זה אפס. המלחמה של המצרים נגד האחים המוסלמים זה אפס. המלחמה של האיראנים שרוצים לערוך נגד ישראל זה אפס. מלחמת העולם הראשונה והשנייה זה אפס. הכל זה אפס. כי כל כוחות הקדושה והטומאה נלחמים. הקדושה רוצה שיברא אורו של משיח והעולם יגיע על תיקונו. הטומאה לא רוצה, כי ברגע שהוא יגיע תתבטל הטומאה. ממילא מלחמת עולם רוחנית הכי גדולה בעולם מתרחשת בעולמות העליונים. ומי האחראי שדרכו יברא מלך המשיח? יהודה. זה האיש. ומי האישה שצריכה שממנה יברא מלך המשיח? תמר. ושניהם לא יכולים להיות ביחד. אז צריך לעשות מלחמה גדולה איך בונים את המהלך בשביל שהוא יתאפשר. הלא נבין שיהודה במעשיו היו תלויים כל יסודות הבריאה ותיקון העתיד. באיש הזה כל היסודות של הבריאה שנבראה, הרי אם העולם לא יגיע לתיקונו, חבל שנברא העולם. אז כל היסודות שעומד העולם וכל התיקון העתידי, הכל תלוי ביהודי הזה, יהודה. אז כמה גדולה בו המלחמה, איזה כוחות לחמו ותנקשו בו, מה היה גדול כוח הדחיפה, אפילו שבנפש יהודה פה התראה ככוח טבעי, אבל הכוח הדוחף שלא הניחו לעבור עד שוויית אליה, זה היה כוח מלאכי. כוח המלאך הקורא לו מהכן מלאכים עומדים, מהכן גואלים עומדים. בכל זאת אמרו חכמים זיכרונם לברכה, תמר לשם שמיים נתכוונה, כי לבעבור יברא מזה מלך המשיח. אז היה נחוץ שתצורף כאן מחשבה לשם שמיים טהורה לחלוטין. נו, האם נוכל לדמות ולערוך מול אלה את האנשים שרוב חייהם הם מקרה? אין להם שום תוכנית, שום תכלית, שום שאיפה, כלום. כל החיים שלהם זה מקרה. במקרה הוא פגש את זה, אז הלך איתו במקרה. הוא אמר לזה, אז הוא יבוא אליו במקרה הזה. שום תוכנית ושום תכלית סדורה עד הגעה לפסגה כלשהי.
הם קטנים, כוחותיהם קטנטנים. יסודות הבריאה ותיקון העולם לא תלויים בהם ולא במעשיהם. כל ענייניהם וכל ענייני חייהם מתחילים ונגמרים בנפשם. כל השיעור קומה שלהם נשלם ונגמר בחייהם הפרטיים. זאת אומרת, הם רק חיים בדלת אמות שלהם ותולו חושבים על עצמם ואין זולתם. האם נדמה מלחמת נפשם לעומת אלה שענייני חייהם מקושרים עם ענייני הבריאה? השיעור קומה שלהם כולל את כל ענייני כל העולמות. המלחמה אצלם זו מלחמה של מלאכים. כשאחד מכביד, כוח מלאך הוא שמכביד. אם מלאך טוב או מלאך רע, אבל כוח של מלאך מניע ומפעיל את האנשים שהם שייכים לענייני כל העולמות כולם. מזה נוכל להבין כי גם תוצאות הכרעה של כוח הרע אי אפשר שיצא אצלנו כמו שהיו תוצאות הכרעה אצל הראשונים. זה מה שאמרו לנו חכמים, כל הגדול מחברו יצרו גדול ממנו, וכידוע שהיצר הוא מלאך. כי האדם הקטן ששיעור הקומה שלו פעוט כולל רק מה שנכלל בחייו המקריים. גם יצרו, התגברות הרע על הטוב הנמצא בכוחות נפשו הפעוטה, אפילו שגם הוא שורשו בעליונים, אבל זה רק משום ששורש כולם הוא בעליונים. כי אין לך כל עשב ועשב שאין לו מזל ברקיע. אבל באדם הגדול כוח יצרו בו בעצמו הוא כוח של מלאך. לכן גם התוצאות שעלול שתצאנה מכוח היצר באדם הגדול הן שונות וגדולות ממה שתצאנה אצל קטן. כל עניין העולם בחיים עד העת שיבוא תיקון העולם הגמור הינם מן ההתנגשות התמידית הנמצאת בבריאה בין הכוחות והעניינים ההפקיים, מלחמת הטוב הרע. ותשוקת הרע להתגבר על הטוב עד עת התיקון, שאז יצא מההתנגשות הלזו אור הטוב זך ומצוחצח, וההתנגשות הזו מתחילת בכוחות עליונים בשורשי הבריאה, משתלשלת למטה בעולם התחתון עד שמגעת לנפש האדם, ושם נמצאת מלחמה תמידית בין הכוחות השונים. האדם הקטן שיעור קומתו פעוט, התנגשות אצלו מתחילה פה והיא מסתיימת פה. אבל אצל האדם הגדול שיעור הקומה שלו זה שיעורו של עולם. עכשיו בואו נבין במי מדובר, מי האישים האלה. בואו נכיר אותם קצת. הרי להבין, צריך להבין איך העלתה תמר שהיא יזמה את הפגישה, הרי המתינה לו בפרשת דרכים, כשהיא בעצם לא מזוהה. והיא עומד שמה, ואין שום סיכוי בעולם שיהודה ייגש אליה. אין שום סיכוי בעולם. אז איך היא מעלה על דעתה, שאם היא תמתין בפרשת דרכים, ייגש אליה יהודה, ומהם יצא מלך המשיח. איך היא מעלה על דעתה דבר כזה? הרי הכירה את גדלותו ולכן היא רצתה להיות איתו. למה? מה פתאום את רוצה? מה פירוש את רוצה? מה זה את רוצה? אלא היה ליהודה שני בנים, ער ועונה, והם לא רצו להקים זרע, אז הם מתו בגלל מעשיהם הרעים. והיה לו בן קטן, שלה. ושלה היה צריך לייבם. ויהודה פחד על שלה, ששלה לא ימות, כי אישה שמתו אצלה שני בעלים, זה אישה קטלנית. אז הוא פחד, ניסה לדחות. אז הדין היה בזמנם,
אומות העולם קיימו דין ייבום עוד לפני שניתנה תורה. סוד הייבום, אתם יודעים, זה גלגול, שאותו בעל שלא הביא ילדים, להקים זרע לשמו, הוא מתגלגל בבן שיצא. אז לכן, כיוון שהבן לא מייבם, אז האבא מייבם. אז זאת אומרת, יהודה היה חיה בייבום. אבל הוא מתחמק, כי היא אישה קטלנית. אז מה הוא עושה? מה היא עושה את תמר? היא אומרת, אין מצב. אני לא מבטרת. אני רוצה שממני יקום הזרע הקדוש, יביא את הגאולה לעולם. טוב, אז היא מתקסת עצה עם עצמה, והיא תמתין לו. אבל איך את מעלה על דעתך שיקרה כזה מקרה? הרי את יודעת את גדולתו של יהודה. את יודעת שהוא משבטיה. את יודעת שהוא מלך באחיו. איך את חושבת שיכול להיות שהוא יתפתה? ביארו חכמים זיכרונם ברכה שביקש יהודה לעבור וזימן לו הקדוש ברוך הוא מלאך וכולי כמו שלמדנו. זאת אומרת, נתבהר לנו בזה, לא היה יהודה ראוי לאותו מעשה מצד עצמו. מה לא ולזה? אלא נעשה זה בעל כורחו על פי ציווי המלאך שאמר לו. כי סוף סוף, סוף מעשה זהו שיזכה ויצאו ממנו מלכות בית דוד ומלך המשיח. אבל עדיין תמוע. טוב, הבנו עכשיו איך יהודה הגיע למעשה. בא מלאך והכריח אותו. אבל עדיין תמוע מניין היה לתמר לעלות על דעתה שיתרצה יהודה לאותו מעשה. ולא מצינו בדברי חכמים זיכרונם לברכה שתמר הוכרחה כמוהו על ידי מלאך לעשות זאת. היא לא. היא עשתה את זה מדעתה. ואיך יעלה על דעתך? ניקח דוגמה אחרת, דומה. הנה במעשה רות ובועז. נאמר, ותומר לה נעמי, חמותה, ירת הגורן, ובת, וגילית מרגלותיו, ושכבת, והוא יגיד לך את אשר תעשי. זאת אומרת, תלכי, הוא ישן בגורן בועז, תיכנסי מרגלותיו ותשכבי שם על ידו, והוא יגיד לך את אשר תעשי. ונראה מזה כי על אף שידעה נעמי בגדלותו של בועז שהיה שופט ישראל, ושמועטים וקלושים היו הסיכויים שיתרצה בועז לרות, לא נמנעה נעמי כל אשר ביכולתה לעשות, כי אפשר שכתוצאה מהשתדלות זו שאין בה סיכוי, אולי תזכה להעמיד את מלכות בית דוד ומשיח צדקנו. כך היה גם במעשה תמר. גם שם היה עניין של ייבום אצל בועז ורות. והוא אמר לה, תמתיני, יש מישהו שקודם לי בייבום, וכיוון שהוא לא הסכים, אז הוא ייבם אותה, ומיד אחרי הייבום הוא מת. כי היה צריך להעמיד את מלך המשיח. כך היה במעשה תמר. הגם שהתקווה שיהודה יתרצה, היא אפס סיכויים. אבל לך תדע, אולי יש תקווה, לך תדע. לא נרתעה תמר לעשות כל שביכולתה להשגת מעלה זו של מלכות בית דוד. ושימו לב עכשיו למעלה. כל הפועל גדולות לא יבחל בקטנות. מי שפועל גדולות וחושב לפעול גדולות
הוא לא בוחל גם בקטנות להוציא את הגדולות. הוא מנסה את כל האפשרויות ליצור גדולות. כי גדולה ועמוקה היא הכרתו בערך המטרה. ואם גם קלושה תקווה להשגתה, הוא עושה את כל המאמצים לזה. ניקח דוגמה הפוכה. כל מי ששטוף ברע, לא נרתע משום מאמץ. כשמול עיניו ניצבת מטרה זו, שיתקיימו רצונותיו. איך אנשים שודדים, בנקים, חודרים, חופרים מנהרות, עושים כל שתדלות וכל תצדקה להגיע למטרה, ועומלים חודשים לעשות, כשהסיכוי הוא קלוש ביותר, כי זה מארג ארוך בשביל להגיע עד לרגע ולעיתוי ולתזמון ולהספיק ולקחת ולברוח. ושלא יצלמו וכו' וכו' וכו'. זה דוגמה אחת בכיוון זה, יש דוגמאות נוספות, שאנשים ששטופים בכל מיני דברים, תומנים פחים כאלה ואחרים עד שיגיעו לכדי ביצוע של מה שהם רוצים, אפילו בסיכוי קלוש שבקלושים, כי הם שטופים ברע, ואצלהם זה להשיג את המטרה, זה הדבר הכי חשוב. אותו דבר, מי שחושב על גדולות, אין דבר שאין לו תקווה. אחרת הוא לא יגיע לגדולות. כי להגיע לגדולות, זה כמו שאומרים, אפס סיכויים. כמה אנשים הגיעו? בודדים בדור, בודדים. נו, אז למה אתה מתחיל בכלל? כי הוא שואף לגדולות, אז הוא לא בוחל בקטנות. אז כמו ששטוף ברע אינו נרתע משום מאמץ, כשמול עיניו ניצבת מטרה זו שהתקיימו רצונותיו, כך בצד הטוב יש לאדם לעשות כל שבאפשרותו להשיג גדלות, ואפילו שמועטים הסיכויים להצלחה. ולכך גם שלא היה מתקבל על הדעת שהתרצו יהודה ובועז, בכל זאת ניסו תמר ונעמי להעמיד את מלכות בית דוד, גם באופן שהסיכוי קלוש ביותר. ועכשיו נבין את המהלך הזה. למה מן השמיים עושים את זה באופן שאם אנחנו מסתכלים על הצד, אז אנחנו אומרים, ראית את החרדים האלה? ראית? עלק דתי. נו, ראית? האלשך הקדוש מעיר שהמלאך שאמר ליהודה שיתחבר אליה, שמהם מלאכים ונביאים יוולדו, לא אמר לו שאישה זו היא תמר, ולא אמר לו שהוא יקיים מצוות ייבום. אם היה אומר לו, לא היה בזה שום איסור, היה מצווה. למה צריך להסתיר? תגיד לו, זאת תמר ואתה חייב בייבום, ולך קיים את המצווה. לא גילה לו. לא אמר לו שאישה זאת תמר ויקיים בה מצוות ייבום, אלא רצה שיבוא אליה לא דרך אישות, ולא דרך ייבום, לא בדרך הרגילה, לא בדרך של מצווה. שכל דבר שבקדושה, שימו לב מה הוא אומר, כל דבר שבקדושה אינו מתקיים עד שיהיה בו מעט התדמות כאיסור. הרי בעצם הוא לא עשה שום איסור, כי הוא צריך היה לייבם אותה, אבל זה נראה דומה לאיסור, כאילו זה אישה שהיא עומדת בפתח עיניים, מה זה? איך אתה ניגש לדבר כזה? אבל בעצם אין פה איסור, רק זה דומה לאיסור. כמו שהיה ביעקב אבינו, יעקב אבינו נשא שתי אחיות שעתידה תורה לאסור אותן, אבל המחשבה הייתה קודש לעמיד 12 שבטים שיכולים לבוא רק מהחיות, בלי החיות לא יכולים לבוא. ובער בזה עניין רות שהלכה לבועז אל הגורן, שמכיוון שהריחה נעמי כי זו האישה שממנה יגלה אורו של מלך המשיח בעולם, ועל ידי זיווגה לבועז, והבינה שצריך להיות על הדרך שיהיה נראה כחטא,
מה זה בחורה משתחלת מתחת לשמיכה לשופט של כל ישראל? מה זה? ונראה לבאר בכוונתו של האלשך הקדוש כי בכוח התומעה למנוע דבר שבקדושה. זה התפקיד של התומעה, למנוע, וזה הכוח שלה, למנוע כל דבר שבקדושה. כדי למנוע את הכוח של התומעה, אז נותנים לסיטרה אחרה חלק, חלק זה עצמו, שזה ייראה כמו חטא, ומכיוון שהמחזי, הנראה כחטא, זה חלקו וכוחו של הרע, ממילא ניטל כוחו למנוע קיום דבר שבקדושה, ואז יכול לבוא מעשה הקדושה להיכון בשלמות. למה? כי הוא אומר זה מן חגי, זה משלנו, הנה הוא עושה מעשה שלא יעשה, מפה לא יצא משהו טוב. בתפילין יש לנו שערות שיוצאות, זה שערות של זנב של עגל. למה שמים את זה שיבלוט החוצה? כשיהיה שררה רואה את התפילין, את הקדושה על הראש, הוא רוצה לבטל אותנו מהמצווה. אבל כשהוא רואה את השערות של העגל, זה מזכיר לו את המעשה, אלה שייכים לעגל אלה. אז הוא מניח אותנו והולך. אנחנו רוצים לברך ברכת המזון, זו ברכה חשובה, וצריך להתנהג בה בקפידה יותר מתפילה, ולא להסיח את הדעת. אז מה עושים לפני כן? מים אחרונים חובה. את כל המים ששוטפים קצת, לא הרבה, קצת, שוטפים קצת בשביל להסיר, שירי אוכל והכל, זה תן חלק לאחר, זה לסטרו אחר הולך. וככה מרגיעים אותו. איך עושים ביום הכיפורים? נותנים שוחד לעזאזל. וככה הוא מקבל הסטרו אחרו את השעיר לעזאזל, והוא מבסוט. ושכח מכל הכתרוג שהכין כל השנה לטעון על ישראל. משחדים אותו בקצת מן חגו, וזהו, משתחררים ממנו. אדם שרוצה להשתחרר מכלב, שרוצה לנשוך אותו, אם יש לו חתיכת בשר או עצם, זורק לו, מתעסק בשלו והוא הולך. ככה עושים לסיטרה אחרה, עושים משהו שמחזה, נראה כמו חטא, והיא מניחה אותך סיטרה אחרה, ואז אתה מצליח לעשות את הדבר שבקדושה ובשלמות. קרוב לזה זה גם מה שכתב הרמב"ן בעניין שעיר לעזאזל בשם פרקי דרבי אליעזר, שביום הכיפורים היו נותנים לשטן שוחד כדי שלא יבטל את קורבנם של ישראל לקדוש ברוך הוא. זה שנאמר גורל אחד לשם וגורל אחד לעזאזל. אין זה חלילה קורבנם של ישראל לשטן, אלא עושים בזה את רצון בוראנו לתת לשטן את חלקו. כך הם פני הדברים גם פה. לא יכולים לתוות מעשים גדולים כעמדת מלכי בית דוד ומלך המשיח ללא ביטול של כוח הרע המפריע ומונע מעשים אלה. ואופן הביטול של כוח השטן בזה שנותנים לשטן את המחזה כחטא. על ידי כן אין בכוחו למנוע את עמדת מלכות בית דוד. אבל בדברי האלשך יש לתמוע איך היה במעמד הר סיני, ששם לא היה מחזה כלשהו של חטא. אז מסבירים פה שהדבר הזה היה בגלל שהייתה קדושה מלאה. הקדוש ברוך הוא גרם שכל העולם ישתוק, שירו שאין עוד מלבדו, וגם השטן שתק, ציפור לא צייצה, שור לא געה, המלאכים והשרפים לא אמרו שירה, כל העולם דמם, שירו שאין עוד מלבדו בעולם. כששמעו אנוכי השם אלוקיך, זהו. אז לא היה מקום לשטן לקטרג, כי כולם היו בדמימה. ממילא זה התאפשר באופן חד פעמי, כי כל ישראל גם התבטלו לקדוש ברוך הוא, נעשה ונשמע, דיינו הכנעה והכרה שאין עוד מלבדו,
אז שם לא היה צריך בכלל את השטן לטעות אותו. עכשיו נקודה נוספת חשובה לדעת בשני האישים האלה, שרק מכאלה יכול לעמוד בית דוד ומלך המשיח. מצינו כוח של מסירות נפש נורא במעשה תמר, שהיא אמרה ליהודה הקרנה, למי החותמת ולמי הפתילים? רק שהוא היה אצלה, הוא לא שילם כלום, והוא השאיר לה ערבון. זהו. עכשיו כשהגיע המעשה, והיה פסק דין, אמרו לו, זינתה תמר קלתך ויהרה לזנונים, אז הוציאו פסק דין שבת כהן צריכה שריפה, אז הוציאו ותשרף, יצא פסק דין. פסק דין, היה שם שם, היה שם יצחק אבינו בדין 12 שבטיה, הוציאו ותשרף. היא מוצאת, מוצאת, כבר עומדים להצית אותה, אז היא שולחת לו הקרנה, למי החותמת ולמי הפתילים? למה את שולחת? שיגיד למי? תגידי לו, אדוני, זה אתה. אתה פוסק עליי שאני אשרף? מי עשה את המעשה? אתה. אבל היא שולחת והיא יודעת. שאם הוא לא יודע, היא תשרף עם שני בניה, זרח ופרץ, שמפרץ יוצא מלך המשיח. ובכל זאת, לא אמרה בפירוש יהודה הוא זה שיהרה לו. כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה בגמרא ברכות מ"ג, אמרה תמר, מוטב אשרף אני משני בניי, ולא אלבין פניו ברבים. ממנה לומדים את הדין הזה, שמוטב לאדם להישרף, היא ושני הילדים עוברים, ולא להלבין פניו. אבל הוא השם, אתה מוציא אותי להורג ואתה עשית את המעשה? ולא רק זה, הרי אם יהודה לא יודע ולא יגיד, אני לא יודע מה את מדברת, יאללה יאללה להזדרז, להוציא אותה לסרב, אם הוא לא יודע, אין לך אכזריות יותר גדולה מזאת לשרוף אישה עם שני ילדים ולא להודות? אז על אחד כזה צריך לחסות? בכל זאת מחליטה תמר בעצמה ואומרת לנפשה, אם הוא לא יודע, אז כנראה שהוא מתבייש. ואם הוא מתבייש, אני לא אבייש אותו. מוטב שאסרב ולא אלבין את פניו. ומה היה עם כל העתיד של עם ישראל? ומה היה עם הגאולה? ומה היה עם תיקון העולם? לא. אם הוא יתבייש, מוטב שאסרף עם כל העתיד. יא בבא, איזה כוח זה, איזה כוח זה, מאיפה מקבלים כוח כזה? אז תדעו לכם שזה הלכה שכל אחד מאיתנו חייב בה. מוטב לאדם שיסרף ולא ילבין פני חברו ברבים, זה הלכה, זה לא חסידות. מר עוקבה שלא רצה שעני שהיה נותן לו כסף, לא רצה שיזהה אותו, קפץ לתנור כשהוא רדף אחריו לראות מי זה נותן לו. מה זה, איך אתה עושה? והוא נכווה ברגליו והכל, איך אתה עושה את זה? הוא למד מתמר. זאת אומרת, זו הלכה. הרי לפנינו הרגשים נעלים נפלאים ונוראים במסירות נפש, לא להלבין פני אדם ברבים, ואפילו אדם כזה שלא מודה באשמתו, ולא לחינם זכתה שיצא ממנה מלכות בית דוד ומשיח צדקנו. כי רק
בעלי הרגש כזה ראויים למלוך. רק מי שמולך בעצמו, מולך בכוחותיו, שולט בהם, אדם כזה ראוי למלוכה. מצד שני, בואו נתבונן ביהודה. יהודה היה יכול להעלים. איזה פדיחה. כותרות. ישר. בכל בעורמה. בכיכר השבב. מה זה? גדול ישראל נתפס שבעל קלטו. ג'בם ברו, בבם בם. יא בביי. ישר ודיווחים, גלולות, וזה, והשמצות. מה הוא עושה? לא עלים את האמת חס ושלום. עד רבה עמד לפני כולם, הוא שאמר, הוציאו ותשרף, הוא שאמר, צדקה ממני. ממני יהרה. בימינו מה היו אומרים? יו, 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 איזה חילול השם. יו, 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 יו. מחכמים זכרונם לברכה אמרו שזה היה קידוש השם שאין כדוגמתו. ועל המעשה הזה אנחנו נקראים יהודים. שיהודה הודה, אנחנו נקראים על שמו יהודים. שאנחנו מודים על האמת. מבואר במדרש שבית דין זה שפסק הוציאו ותשרף, בית דינו של שם היה, שם הבן של נוח, וגם יצחק אבינו היה שם. ועתה לאחר פסק זה שפסקו יחדיו כי עבירה חמורה מאוד הייתה כאן, ושאין דרך אחרת אלא להמיתה במיתה של שריפה כדין בת כהן שזינתה, ולבסוף עומד יהודה ומכריז בפניהם ואומר, צדקה ממני. כמה גדולה הייתה הבושה שכיסתה את פניו של יהודה בשעה זו, שהיה צריך להפוך את הקערה על עצמו ולהודות על הדבר הזה. ומכאן הוא זכה לברכת יהודה, אתה יודוך אחיך. הרגשים וכוחות כאלה צריך אדם להשתדל לקנות אותם בנפשו. כי בלא זכות הנפש אין אדם יכול להיות נהנה מזיו השכינה בשום עניין ואופן. זכות הנפש נקרא שהכל ברור בלי תערובת הרגשים טבעיים ורצונות גופניים. אנחנו נמצאים כרגע בחבלי משיח. כל מה שאנחנו רואים שקורה ומתרחש סביבנו זה בדיוק מה שכתוב שיהיה באחרית הימים. יש ספר הדור האחרון, מצווה וחובה לקרוא אותו. הוא מלקט את כל המקורות מהתורה, מהגמרא, מתנאים, מהמוראים, מראשונים, מאחרונים, אחרוני אחרונים, כל מי שדיבר במה יהיה, בעקבתה דמשיחה, מה הסימנים, מה יקרה, איך יתנהגו, איזה מנהיגים יהיו, איזה ערב רב יהיו, איך יתערבבו, מה יעשו, מה יגידו, רואה את החדשות כתובות מאז. כל מה שאנחנו רואים בחדשות היום, הכל כתוב מאז בדיוק, ותוכל להגיד, הנה, זה מה שכתוב פה, זה פלוני, זה כתוב על זה שם, זה אלמוני. מדהים. אנחנו נמצאים בחבלי משיח. עוד מעט ייבנה בית שלישי בעזרת השם. צריך להתכונן לזה. לולא חנוכה, היינו מתפללים כעת שיסיר הקדוש ברוך הוא מאיתנו את טמטום הלב. וכדי להסיר את טמטום הלב, צריך הרבה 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 תפילה. אבל תפילה אמיתית, עם רגש, עם בכי, שאדם באמת רוצה להסיר את הטמטום, כי הטמטום גומר עלינו, וגם יגמור עלינו. אם אדם לא יזכה לזכך את ליבו, הוא אבוד.
כי המידות המושחתות שלו יטו אותו לאן אשר יחפוץ. אבל לאמת הוא לא יגיע. אז ראינו בפרשה הזאת עכשיו, מה היה מעשה בעצם, ולמה היה מעשה, ואיך ייתכן שיעשה מעשה, הכל מכוון מאיתו יתברך, באישים היחידים שהיו מוכשרים להביא את הגאולה לעם ישראל, יהודה ותמר, בועז ורות, וגם דוד המלך עצמו, בדרך שהוא בא לעולם, זה דרך שלא היה שייך. קודם כל הוא לא היה צריך להיברא, כי הוא היה צריך להיות נפל. מה היה צריך לתרום לו אדם הראשון 70 שנה? ואדם זה שלושה גלגולים. אדם זה ראשי תיבות. אדם, דוד, משיח. אז צריך לבוא בדרך כזאת שיתרמו לו את החיים. ואחרי שיתרמו לו את החיים, אז אבא שלו ואמא שלו לא רצו להתייחד. ואז היה צריך להיות החלפה עם השפחה, ואחר כך היא נתנה לה אימא. ואז כי אבי ואמי עזבוני, והשם יאספני. וברגע האחרון טיפת הזרע נכנסה. ואז יצא דוד, בלי זה לא היה צריך לצאת. וכן הלאה, וכל ההשתלשלות, והכל הולך מתוחכם, ובנסתר לסמות את עיני הסתרה אחרה, כדי שיבוא מלך המשיח. וגם מעשה תמר, כל זה, כל מעשה תמר, לא מעשה תמר, מעשה דוד ומיכל, כל הדברים האלה, הכל נעשה עם חוכמה אלוקית להסוות דברים, שהרי מהם יצא בסוף שלמה המלך שבנה את בית המקדש, ישב על כיסא השם, והמלכות נכונה מאיתו, וכן הלאה, ויבוא מלך המשיח מזרעו של שלמה, וכן הלאה. אז זאת אומרת, הכל זה סודות שנעשים על פי תכנון מראש של הקדוש ברוך הוא. אנחנו רואים את המעשים הטבעיים, אבל אנחנו לא יודעים את התרחשויות העולמיות העליונות, איך הדברים נוחתים פה לתוך הגופות של האנשים המיוחדים שדרכם צריך להשתלשל הכל. מכאן נבין שלא כל דבר שבעינינו נראה פשוט, פשוט. לא פשוט בכלל. אז מי שמבין את הדברים שאני אומר יכול להשליך מזה לעוד הרבה דברים אחרים ולהתבונן באספקלריה הזו ולהבין שהכל מוביל לתיקון האמיתי שהעולם צריך להגיע, לברור את השקר מן האמת ולעמיד את האמת שמעט אור דוחה הרבה מן החושך. ככה האמת היא תשפיל את השקר. וזה הדרך עד לגילוי משיח צדקנו שיבוא במהרה בימינו, אמן ואמן. ואור הנר של חנוכה שמבצבץ עוד מעט, בעזרת השם יתברך גם הוא, פרסום הניסה הזה שמעטים יכולים ללחום נגד רבים, וגם לראות את הנס ששבעה ימים, שבעה ימים דולק, יש אור ליום אחד, ועוד שבעה ימים דולקת מנורת החנוכה, זה נס. אז למה עושים את הנס שמונה ימים? למה לא עושים שבעה ימים? כי הנס היה רק שבעה ימים, נר היה ליום אחד. אז זה לא נס, לא? לא. אלא גם מה שהטבע דולק זה גם נס. והכל זה מאיתו יתברך. גם הטבע וגם הנס זה הכל מאיתו יתברך, זה הכל נס. לכן מדליקים שמונה ימים. וגם מה שנראה לנו טבע זה לא טבע. ומה שנראה לא טבע זה ודאי לא טבע. והטבע זה גימטריה אלוקים. ממילא הכל זה אלוקים. ואין עוד מלבדו, ואנחנו צריכים לעובדו. למי שיש שאלות, בבקשה. תן לו. כבוד הרב, מה יהיה עם איראן עם כל הנשק שיש לה? תראה, אני כבר אמרתי מספר פעמים ואני חוזר עוד פעם. איראן מתכוונת להשמיד את היהודים באמת.
וביבי לקח לעצמו את האחריות כביכול לטפל באיראנים. הוא מאוד מאוד משתוקק למצוא את הפרצה שתיתן לו את הסיבה להפציץ את אבו אברהם. הוא מייחל, היה לו הזדמנויות, הוא פספס אותם בגלל שהוא היה פחדן. עכשיו הוא מבין שנשמטת לו הקרקע, כי אם יגיעו להסכם כלשהו, שזה צחוק הרי, כן? היום גילו עוד פעם שיש להם עוד מתקנים תת-קרקעיים גרעיניים וכו'. אז הוא מחכה, הוא עוסק בקיצור ברוגז עם מובמבה מכוון. הוא כמו שאומרים מלכלך עכשיו. הוא אומר עסקה לא טובה, עסקה ככה, תגרום ככה, יהיה ככה, ואם ככה זה יכול להוביל למלחמה. הוא כבר משמיע, המלחמה תהיה בגלל ההסכם, בגלל פה, בגלל שם. הוא מת להפציץ, הוא התכונן לזה הרבה שנים, עשו אימונים, צהל, הכין את עצמו, חיל האוויר. זה מבחינת הטבע, הכינו את כל מה שצריך. אם השם יצליח, לא יצליח, זה עניין אחר. אבל הקדוש ברוך הוא ודאי יודע שבמדרש כתוב שמלך פרס יעורר מלחמות ויגרום לכך וכך ויהיה מלך ערבי וכו' וכו'. בסעודיה הערבית אתם יודעים מתירה לנו עכשיו לטוס מעל שטחה, ויש תאום עמדות ויש כל מיני דברים שהם מתוכננים יחדיו איך להפיל את האיראנים, כי הסעודים והאמירויות וכו' פוחדים מהם פחד מוות יותר מאיתנו. אבל לביבי יש סיבה למסיבה, ומה אכפת לו להיות מושיען של כל האומות? האומות לא פוחדות מהאיראנים כנראה כל כך, כי הן מעדיפות את הנפט שלהם ושקט, וכבר שולחים הבריטים כבר שולחים להם שגרירויות וכבר מתחילים ככה. הם רוצים זלת, העולם רוצה פלוס, ממון, כסף, כסף, זה מה הם מבינים. לא מעניין אותם מלחמות, לא מלחמות. מלחמות זה טוב, כי אפשר למכור נשק. אבל לא מעניין אותם כלום. וביבי, כמובן, שיש עליו איזה רוח כזאת של אחריות על עם ישראל, שהוא לא ייתן לו עוד פעם שתהיה שואה פעם שנייה. אז הוא יטפל בעניין, כמובן. לא בשם השם, בשם עצמו. והוא ידאג לעשות את הכל, והכל מוכן, והוא מחכה להזדמנות. אז לכן אם אתה שואל אותי מה יכול לקרות, אז יכול לקרות כך, שביבי בסוף יפציץ, הרי בגין עשה לו כבר הכנה, והפציץ שם את הכור העיראקי נגד העולם, נגד העולם. העולם לא הסכים. בגין לא שאל, והפציץ. אז לביבי יש תקדים, וגם הוא מוכן לעשות את זה. הוא מוכן ממש, הוא מוכן, הוא מחכה לאיזה סיבה, אפילו חורטה, כמו שאומרים, והוא הולך להפציץ. כבוד הרב, איראן זה לא עיראק. איראן היא מוכנה לכל דבר ש... איראן היא מוכנה, וחיזבאללה מוכן, וכולם מוכנים. אבל אני אגיד לך, כשעמידרור משחרר, יום לפני ההסכם, כמו שאומרים, חתימה, ככה, בראשי תיבות, הסכם ביניים, תקרא לזה איך שתרצה, שהוא משחרר שהמסוגלות של ישראל זה לא רק להקות את האיראנים, אלא לזמן ארוך, מה שהאמריקאים כל הזמן רצו להגיד שאין לנו את הנשק, אז הם כנראה לא יודעים מה שאני חושב שהם מתכוונים בישראל לעשות, לקחת אטום טקטי. לא צריך חודר בונקרים. אתה מקטין את האטום ועושה אטום טקטי, ואתה יכול לחדור גם 100, 120 מטר, 150, כמה שאתה רוצה, אתה תחליט. ויכולים להוריד. הבעיה זה לא זה. זה שאנחנו לא יודעים ודאי כמה מקומות יש. אלה המפורסמים זה כלום. אלה שלא מפורסמים. עכשיו התוצאה זה מה יהיה המכה השנייה. המכה השנייה זה מה שהם ישלחו לפה טילים, ואני לא יודע אם יש לנו הגנה טובה, כי ראינו שיש חורים בכיפה הסרוגה, כיפת ברזל, ונכנסים. עכשיו
החיזבאללה, הרי למה הכינו אותו? למה חימשו אותו? שאם יותקפו האיראנים, אז מפה יחזירו לנו. אבל גם לשם יש כבר תוכנית ישראלית, איך כמו שאומרים, לגדוע ולעקור במכת אש רצינית שעוד לא הייתה כדוגמתה, אפשר לומר אכזרית, בלי התחשבות, בשביל עד כמה שאפשר לגדוע אותם כבר בימים הראשונים. אבל זה לא תמיד יוצא בדיוק כמו שמתכננים. וזה לא אומר שחמאס יישב בשקט, אפילו שאין לו את כלי הנשק שיש לחיזבאללה. והחיזבאללה היום זה יותר מצבא אירופאי, בכמויות של הנשק שיש לו, והוא בא בלבית, הוא בשער, בדלת. אז זה לא פשוט. אבל אנחנו יודעים שבלי מלחמה לא יתגלגל גוג ומגוג, ובלי גוג ומגוג לא תבוא גאולה, וזה צריך לבוא. אז איך אמר הגאון מווילנה? אמר, ותחזנה עינינו בשובך לציון ברחמים. הוא שואל, איך יכול להיות ברחמים? הרי כתוב מפורש, ציון במשפט תיפדה. זאת אומרת, זה יהיה במשפט, בדין. אז איך אומרים ברחמים? הוא אומר, הבקשה שמבקשים בתפילה ברחמים, שזה כבר יהיה, שהמשפט כבר יהיה. שכבר ירחם עלינו ויביא את המשפט. די. שלא יהיה כבר אריכות הזמן, בוא נגמור וזהו. מה שצריך להיות יהיה. אז ציון במשפט תיפדה, בשביה בצדקה. אז אם אנחנו נשוב בתשובה, ותורה וגמילות חסדים, אפשר לנצל מגוג ומגוג. אז מה אכפת לנו אם זה יהיה עכשיו, בעוד 10 שנים, 20, 50, מה זה ענייננו? כל הזמן אתה יכול ללמוד, מה אתה דואג? אתה יכול ללמוד, כל מילה שאתה לומד, תרייג מצוות. מה אכפת לך בינתיים להרוויח? מה שיהיה, יהיה, ומתי שיבוא, יבוא. אנשים מודאגים, סיפרתי פעם, שאחד שאל אותי, מתי מלך המשיח יבוא? אמרתי לו, תוך 3 חודשים. נבהל! מה? אני לא מוכן, עוד לא חזרתי בתשובה, אוי ואבוי, אז מה אני אספיק? כמה אני אספיק ללמוד? איך אני אמרתי לו, אתה מפחד אם יבוא מלך המשיח עוד 3 חודשים, אבל אם תמות היום או מחר ותעמוד לפני מלך מלכי המלכים ואתה לא מוכן, זה אתה לא מפחד. אז זאת אומרת, יבוא מתי שיבוא, שיהיה לך רקע של תורה ומצוות. רגע, כמובן. בסדר גמור. תודה. תהיה בריא. כן, שמה השאלה. תודה. ערב טוב, כבוד הרב. יש לי כמה שאלות. מדברים עם כמה חברים שמתחזקים ושואלים אותי כמה שאלות, אמרתי, נשאל את הרב. אז קודם כל, שאלה ראשונה שראיתי, בלי קשר, ראיתי את זה בסרטון, הרב אמר שגדולי ישראל הסבירו שגשמיות ורוחניות לא בא ביחד, כמו שמים ואש סותרים אחד את השני. אז רציתי לשאול, מה, איפה פה בדיוק הגבול? כלומר, מותר, צריך שיהיה לי רצון גשמיים להגשים את ה... ממון שיהיה לי, או שלא, אני לא צריך שיהיה לי, ואסור בכלל לרצות את זה. ואם כן, אז מה, איפה פה הגבול? זו שאלה ראשונה. ובכן, מי שרודף אחרי הגשמיות כגשמיות, כמטרה, זה פסול. מי שרודף אחרי הרוחניות, זה מצוין. אז אם רודפים אחרי הגשמיות כגשמיות, זה בא על חשבון הרוחניות. אבל אם אתה משתמש בגשמיות, לא שאתה רודף אחריה, בגשמיות שיש לך. אם אתה משתמש בלרוחניות, למטרות רוחניות, זה מצוין. זאת אומרת, אם יש לך ממון והשם השפיע עליך ממון, ואתה משתמש עם זה להגדיל תורה ולאדירה, לפרנס עניים, לעזור ליתומים, לעזור פה ולעזור שם, לוקח מה שאתה צריך בשביל לקיים את עצמך, והשאר אתה עושה בזה חסד, זה נקרא שאתה משתמש במה שנתן לך בורא לרוחניות.
נתן לך חוכמה, אתה לא שומר לעצמך, אתה משפיע על אחרים ומלמד אותם תורה, מלמד אותם חוכמה, בינה, דעת, דרך ארץ וכו'. אז אתה משתמש במה שנתן לך הקדוש ברוך הוא למטרות הרוחניות. למעשה צריך שכל מעשיך יהיו לשם שמיים. מה זה מעשיך? כל מעשיך שהם גשמיים, חומריים, יהיו לשם שמיים. אוקיי, תודה. אבל הרב, רק כדי לחדד את העניין הזה. לדוגמה, יש אדם עסק. כל עסק רוצה להצליח. כל בעל עסק רוצה עכשיו, מה שנקרא, לגלגל. עכשיו, התורה אומרת, יש לך מנה, רוצה 200. יש לך 200, רוצה 400. היא לא אומרת. היא אומרת שזה התאווה של אנשים בעלי תאווה. היא לא אומרת שזה צריך. היא אומרת, זה עובדה. שאנשים שתאבים לממון לא מסתפקים. יש להם מנה, רוצים 200, יש להם 200, רוצים 400, וכן הלאה. הם לא מסתפקים. יש לו מיליארד, רוצה 10 מיליארד. זה, הוא לא מסתפק. זה קביעה שהתאווה אינה יודעת סובעה. זה נראה לי, אבל... טבעי, נכון? כל בעל עסק, תשאל אותו, אתה רוצה... כמה אתה עושה נטו בחודש? הוא יגיד לך 40 אלף, תשאל אותו, אתה רוצה 50? נראה לי שכל בעל עסק... לא כל בעל עסק, אני מכיר כאלה שיש להם היפר קטן והם יכולים לפתוח רשת והם לא רוצים. הוא אומר, אני מספיק מרוויח את מה שאני מרוויח מפה וזה הכל. יש כאלה מאמינים שבכלל אין להם בעיה. אבל הנקודה היא לא כולם רוצים, אבל רוב האנשים ודאי רוצים. מה זה משמע? אבל יש אוהב כסף, לא יסבע כסף. ויש אוהב מצוות, לא יסבע מצוות. זה אותו כוח. רק זה לקח את זה לכיוון הרוחני, זה לקח לכיוון הגשמי. זה אותו כוח שפועל באדם. אוקיי. תאווה זה טוב, רק לאן לוקחים אותה? אתה מתאבל לתורה ומצוות או מתאבל לעבירות? אוקיי, תודה. עוד שאלה אחת. ידוע שהכל צפוי והרשות נתונה. כלומר, יש אדם את זכות הבחירה שלו בעולם הזה. כמו שפעם הרב הזהיר בכמה הרצאות. הקדוש ברוך הוא לא מתערב. הקדוש ברוך הוא יודע מה אתה עושה, אבל הוא לא מתערב לך בבחירה. אז השאלה שלי, זה אם בסופו של דבר, אני, בדרך שאני אבחר או לא אבחר, אני אגיע, סתם דוגמה, מדרגה, למדרגה מספר 10, לצורך העניין. סוף החיים, הגעתי למדרגה מספר 10. שהבורא עולם כבר יודע את זה. נכון, הייתה בחירה שלי. השאלה שלי, למה בכלל לרדת לעולם הזה? הרי הוא יודע למה אני אגיע לפה. הוא יודע לאיזו דרגה, אז למה לרדת? אתה צריך בסוף לקבל הטבה, והמטרה היא להטיב לך. ובשביל להטיב, הסברנו כמה פעמים, צריך שאתה תהיה בעל המעשים בעצמך, ובעל המעשים בפועל, לא במחשבה. כי הקדוש ברוך הוא יכול לחשוב מה אתה תהיה, הוא יכול לתת לך גם שכר במחשבה שלו, ממילא לא תיברא, ואין הטבה. אבל הוא רוצה להטיב. והוא רוצה להטיב בפועל. בשביל להטיב בפועל צריך עולם המעשה, וצריך לעשות מעשים. ואז מקבלים הטבה בפועל, ולא רק ברעיון. טוב. תהיה בריא. יש עוד שאלה? בטח. תודה. אני מדבר עם חברים שלי, זה ככה התחלתי את השיחה. חשוב מאוד, כן. כן. ואני אומר להם, אני שואל אותם, אתה מניח תפילין, אתה תבוא להתפלל בערב שישי? אז הוא אומר, תקשיב, זה צריך לבוא מהלב. עכשיו, כמה שאני מסביר להם, תעשה פעולות, לאט לאט תתקדם, הוא אומר לי, לא, יש בחירה. יש בחירה, אני, כמו שיש בחירה לבוא או לא לבוא, אני בוחר כרגע לא לבוא. זה צריך לבוא לי מהלב, יש בחירה. איך אפשר להסביר, כן, בדרך ארץ, עם כל הכבוד לבחירה, אבל הזמן עובר, כמו שהרב הסביר, ותבחר אתה בטוב, ואז ממילא יהיה לך פשוט עוד מוטיבציה. תגיד לו שיש לו בחירה לשלם את הטלפון או לא, לשלם חשמל או לא, לשלם גז או לא. ואם הוא יגיד לכולם, אני כרגע בוחר לא לשלם, האם זה יפתור אותו מהתשלום או לא? הוא אומר שזה צריך לבוא לו מהלב. נכון, הוא אומר גם להוא שבא לקחת את הכסף. הוא אומר לו, זה צריך לבוא מהלב. אמנם יש לי בכיס, אבל עוד לא בא לי מהלב. ותמתין עד שיבוא לי מהלב. ואז השופט ישלח אותו, אתה מבין גם כן, לפי הלב, לבית סוהר. זאת אומרת, יש דין ויש דיין, אז תתחיל לזוז. כן. אוקיי.
עכשיו, יש לי גם עוד חברים. עוד חברים, ברוך. ברוך השם. שהם מזרוחניקים, עבדלניקים, מה שלא, איך שהוא נקרא לזה, חברים ממש טובים, עובדי השם באמת, והם טוענים שצריך לעשות צבא, כי צריך שיהיה מישהו שישמוע עם ישראל. מביאים את הרמב"ם, מלחמת רישות, מלחמת חובה, כל מיני דברים כן, וכאלה. כן, מכיר, הלאה. כן. עכשיו, ואני בא בטענה פשוטה, אם תשב ותלמד, עוד ממילא יש שמירה. ממילא. הרי מי ששומר על עם ישראל זה לא באמת ה-F-16, F-15, זה אלה שלומדים תורה. כמה שאני מסביר את זה, אז הם צועקים לי, הרב קוק אמר ככה, הרב קוק אמר ככה. הרב קוק אמר מה שאני אמרתי, ומה בדיס. שאמרתי זה מה שהוא אמר. נכון. מה הוא אמר? שמי שיושבים ולומדים, הם יותר מאלה שנלחמים בשורה הראשונה של הלוחמים. והם מגנים על הלוחמים. מה, זה אלה שיושבים ובכל אופן רוצים לעשות צבא, הם מתעלמים מזה כאילו? הם החליטים כאילו, הם הולכים אחרת אהבות ליבם, לא באמת לפי בדיוק, מה שהרב שלו אומר? בדיוק, בדיוק. זה נותן להם, אתה מבין, האגו שלהם, הוא עובד, אתה מבין, עם זה שהוא משרת את המולדת, הצבא, לובש מדהים. זה מה שיהיה בימות משיח, רק שתדע. ובשביל להגיע לימות משיח, צריך ללמוד תורה בשביל להגיע. אבל אם יהיה לך עם שלם מלא צבא, לא יהיה... בוא, בוא תקשיב. אתה מכיר כמה פסוקים בתורה? כל כל יעקב, הידיים מדי עשיו. אתה עשיו או יעקב? אני אתה הכל. איך אתה יכול להיות הכל? אפילו עשיו לא היה יעקב. יעקב לא היה עשיו. אם אתה תהיה הכל, אז אתה תהיה בעיה. תקשיב. הכל כל יעקב זה אנחנו. עם ישראל זה הכל. בתי תפילה, בתי מדרשות, זה כוחנו, כך ניצחנו. 3,300 שנה. ככה ניצחנו. לא היה צבא. צהל. של מי? של משה רבנו, של יהושע בן נון. מי הם היו? ראשי ישיבות. ראשי ישיבות. רגע. ראשי ישיבות. זאת אומרת, ראש הישיבה לקח את התלמידים ואמר להם, הולכים ללחם. הם עשו אימונים? לא. היה טירונות? לא. מתי שנזקקו ללחם, לקחו את החרב, יצאו, לקחו אבנים, לקחו חול. אברהם נלחם עם חול. זרק חול, וזה הפך להיות בליסטראות וכידונים, וניצח ארבעה מלכים. אז את אומרת, עם ישראל, כשצריכים ללחם, נלחמו. זה לא צריך בשביל זה צבא. הבא לאורגך, השכם לאורגו. זה באופן פרטי, באופן כללי. זה עם ישראל, מתי שהוא נזקק על פי הדין, על פי ההלכה, זה מה שהוא עושה. אבל עיקרו של העם הזה, כי מציון תצא תורה ודבר השם ירושלים. העם הזה אומר לו הקדוש ברוך הוא, השם ילחם לכם ואתם תחרישון. אם אתם תחרישון אני אלחם, אם אתם חושבים שאתם יכולים לעשות צבא, תעשו בבקשה, תלחמו כמה שאתם רוצים. אבל אני בשנייה אחת מסכסך מצרים במצרים, סוריה בסוריה, איראן באיראן, לוב בלוב, תימן בתימן. אני בשנייה אחת פרק את כולם. הנה טייפון, טורנדו, ציקלונים, אתה רואה כל יום חבית, שם מתפוצצים, שם מתים בחבילות. כל יום חבילות, 30, 50, 70, זה... והקדוש ברוך הוא מנעותם ככה. איך זה? מה עשית אתה בשביל זה? הפוך, עוד שולחים את הצבא לעזור להם. שולחים את הצבא. אז זאת אומרת, הצבא יכול לשמש במטרות של שלום, לא צריך במטרות של זה. מכל מקום תדע. הקדוש ברוך הוא לא צריך את העזרה שלנו, הוא מתעלף מצחוק שאנחנו רוצים לעזור לו. מתעלף מצחוק. אנחנו כמו נמלים, אתה יודע מה זה נמלים? אתה בגובה שלך רואה נמלה, אתה מתעלף מצחוק, אם תראה אותה לוקחת קרש, ועכשיו באה נגד הנמלה שנייה ככה, אתה תתעלף מצחוק, תקרא לכל השכונה, בוא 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 תראו, בוא תראו. הקדוש ברוך הוא מסתכל עלינו, אנחנו פחות מנמלים, לוקחים, זה כידונים, זה פא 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 פא, חריד. תעלב מצחוק. אומר, אני יכול לסדר את הכל בשנייה. אני עושה להם רעידת אדמה ככה, כולם מבנים, שלום. מה אתה צריך לתרוח? אמונים ומיליארדים ותקציב וחריד, בשביל מה? אתה לא רוצה ללמוד, אתה רוצה להיות עשו. אתה רוצה להיות עשו? בבקשה, תקנה לך טנקים, תשלם כמה שאתה רוצה. נו,
ופתרת, הבאת שלום, סילקת את האויבים. לא. כל יום מתרבים עוד יותר. כל יום האיומים מתגברים. כל יום אתה צריך עוד נשק. כל יום אתה צריך עוד. כל יום אתה צריך... למה? אם יש צבא צריך להרתיע את כולם. הפוך, לא פחדים. עוד יותר אומרים. עכשיו אנחנו צריכים פצצת אטום לחסל אתכם. קודם לא היה צריך בכלל כלום. עכשיו רוצים כבר אטום, כבר זה, כבר מצרים. קונה גם כן, ואלה כבר גם כן, הסעודים כבר מבטיחים להם מאלה ואלה ואלה. עכשיו כל זה יהיה עכשיו, חביבי, הכל יהיה פיצוחים לשבת, גרעינים. כל האזור יהיה גרעינים. הכל גרעיני. נו, מי גרם? הצבא. אתה חושב רק אתה יודע לבוש מדים. גם הם. כבוד הרב, ספר לו על המלך חזקיה, מה קרה לו עם צבא, עם הצבא האדיר הגדול. אמר לקדוש ברוך הוא, אני לא יכול לעשות כלום, אפילו להגיד שירה אני לא יכול, כלום. אני הולך לישון, לילה טוב, הלך לישון, והקדוש ברוך הוא הוציא מלאך שיקע 185 אלף ראשי גייסות, סך כללי 370 מיליון בלילה אחד מתו. וחזקיה יושן אחרי ארבע כוסות בליל פסח. כן, שאלה הבא. תן לבחור פה. דבר, דבר. ערב טוב. רציתי קודם לברך את הרב, אולי לא יודעים, הרב היה יום הולדת, רציתי מזל טוב שבאמת ש... תהיה בריא, תהיה בריא, זה כבר עבר מזמן. גמרנו את העוגות מזמן. שאלה שלי זה פרשת שבוע שיעקב נלחם עם עשיו, אז כתוב שהוא רואה שרבי עקיבא ורבי מאיר יצאו מעשיו צאצאים, שזה שאלה שלי, למה שיעקב היה כל כך חזק, למה הוא לא הצליח להרוג את עשיו? אם הוא רואה שכאילו רבי מאיר ושמעיה ואבטליון ו... אם אתה אומר את התשובה בעצמך, אם הוא יהרוג את עשיו, איך הם יצאו? הנשמות הגדולות האלה. יעקב אבינו יותר חזק מעשיו. אתה לא שומע, אבל אם הוא יהרוג אותו, לא יצאו ממנו. אז גם בנשמת מה יכול להיות שורש של קדושה? ודאי, זה אחד מהפטנטים, כמו שלמדנו קודם, בשביל להסתיר מהסתרה אחרה, מאיפה יכול לבוא. איך בא אברהם? מטרח. מעובד עבודה זרה. שאלה, אפשר לשאול עוד שאלה? מה לעשות? אני אפסיק אם הרב לא מסכים. לא, בסדר. זה שהרב דיבר שאומרים שהרבה צדיקים מתייסרים, אז רציתי לדעת שהרב פעם אמר בהרצאה, שמעתי כמה הרצאות באתר של הרב, שאומר שהולכים פרה לשחוט אותה, אז נותנים לה הרבה לאכול, וכביכול כמו שהרב אמר, שרשעים מקבלים את העולם בחיים. אז באמת למה... למה פה הם לא מקבלים? למה כאילו רק בעולם הבא? למה הקדוש ברוך הוא לא נותן להם כאילו פור עליהם בעולם הזה? כמו שכתוב, משלם משטנה ולפונה ולעביד עולם. למה בעולם הזה הוא לא מקבל? מי רשעים גדולים, אי אפשר לשלם להם את כל העוונות שלהם פה. נגיד שבן אדם חילל שבת מספר פעמים. על כל חילול שבת זה תאונת דרכים, סקלה. אז כמה פעמים אפשר להרוג אותו? ביום יום לא רואים את זה, רואים את זה אחרת. אבל כמה אפשר להרוג אותו, אני שואל? פעם אחת, נכון? אז איך אפשר למצות איתו את הדין? אז הכל שמור לו לאחר מכן. אז פה כביכול הם ממשיכים לקבל את השפע של הקדוש ברוך הוא בלי... הם מקבלים את מה שמגיע להם, על קצת זה זכויות שיש להם. כי הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה. אבל היום זה שבן אדם מנסה להתחזק באונו, הוא לא רואה את זה כך, הוא רואה את זה דברים אחרת. הוא רואה אחרת כי הוא לא בעל ביטחון, הוא לא יודע בכלל מה התורה מנהיגה את בני האדם. אם היה יודע איך היא מנהיגה אותם, אז לא הייתה לו קושיה. גם אם אדם ילמד את רבנו בחיי של שער הביטחון, שהרב תמיד אומר ללמוד שער הביטחון, אבל פה שאדם גר בעיר לא של דתיים, זה קשה לחיות באמונה. כשאדם רוצה להתחזק באמונה, איך אפשר שהוא לא... אין שום בעיה. אם לומדים שער הביטחון ומבינים אותו ומקיימים אותו, אתה יכול לעבור את כל נפתולי החיים בלי שום בעיה. ושאלה אחרונה, אם אפשר, רציתי לדעת מתי הרב דיבר תמיד, אתה רוצה לדעת מתי מלכות רומי טיפול. זה הרבה... זה תלוי בנו. בשעה שישראל לומדים תורה, אין להם כוח, כי אין להם מלכות. לאום מלאום יאמץ.
כן, תודה. טוב, שאלה תודה, פה תודה לילד רבה. הנחמד פה. כן. בקשר למה שאמרת שהרב קוק, הוא אמר שבחורי ישיבה צריכים ללמוד. אז אני רוצה לספר משהו שקרה כשהיה דיון בישיבת מרכז הרב לפני הרבה שנים, עם ללכת ולהתגייס לצבא, והיה שם דיון בין הראשי ישיבות שם, ותלמידים פרסמו בשם הרב קוק, באמת שהוא אמר שהתלמידי חכמים, שתלמידים בחורי ישיבות צריכים לשבת וללמוד ולא להתגייס. אז הרב צבי יהודה, שזה הבן שלו, אז הוא כתב ביומן שלו דברים קשים נגד מה שאמרו. והוא באמת אומר, מה, למה? אני רוצה להקריא את זה קצת, שנייה. הוא אומר את התאריך, זה היה יום המר והקשה של פרסום הדברים, שכאלו השגגות שיצאו מפני שליטים גדולי תורה פה בעיר הקודש תיבנה של ירושלים. אז הוא ממשיך ואומר, על דבר השתדלות תור בני הישיבות באנגליה, ממלחמת גויים, כן? שהוא מדבר במלחמה שהיה פעם, של הגויים בכלל, כן? של גיוס של גויים, כן? ופרסמתי מיד הודעה גלויה לבירור אמיתת העובדה שאותו מכתב היה בעניין אחר, שלא היה בו חיוב הצלת נפשות בישראל. אבל במקרה של, של מלחמה, של מצווה, שבאים, גויים, וכולנו סביב, כולנו יש עכשיו גויים שרוצים להרוג אותנו, אז צריך להתגייס ולהילחם. עכשיו, אני לא רוצה להתגייס לדיון, צריך להתגייס או לא צריך להתגייס. אבל מה שהרב קוק אומר, כן? הוא דיבר בכלל בעניין אחר. אמרת? מה? יופי, עכשיו תקשיב. כן. קודם כל, למה צריך להיות בכלל דיון בישיבת מרכז הרב? אם הדברים הם ברורים ופשוטים, אז ודאי שאנשים שיושבים במרכז הרב צריכים לדעת שהפסק הוא להתגייס בלי שום דיונים. זה אחד. שתיים, אם הוא צריך לכתוב תשובה בשביל להסביר, פירושו של דבר שלא כולם מסכימים עם מה שהוא כתב. כן. כי עובדה שהוא צריך להגיד שהכוונה היא כך ולא כוונה אחרת. היה דיון בזה. שמעתי. אז אם יש דיון, יש סוברים כך ויש סוברים כך. עכשיו מה שהוא אומר שזה באנגליה או לא באנגליה, הרב קוק אביו, כשכתב את התשובה, כתב אותה להסביר בכלל למה לא צריכים לצאת. בכלל מה עצם האיסור שיוצאים בכלל מהישיבה, תן לי לדבר, שיוצאים מהישיבה והולכים לצבא, בלי קשר לאנגליה. זה שהיה מקרה באנגליה, זה מקרה שהיה באנגליה. אבל הנקודה זה עצם הדיון. והוא מביא דוגמה שאברהם אבינו נענש, שהוא עשה אנגריה בדמשק אליעזר. דמשק אליעזר זה התלמיד שלו, שיושב בישיבה, דולה ומשקה מתורת ריבו או לאחרים, והוא לקח אותו למלחמה נגד ארבעת המלאכים לשחרר את לוט. ונענש אברהם אבינו, למה לקחת תלמיד חכם, אדם שיושב ולומד תורה למלחמה? מה שהוא יושב ולומד תורה זה יותר חשוב. אבל אז רגע, זה ישראל. רק רגע. אז זה לא ישראל, איזה ישראל? מה ישראל? אז לא היה את מדינת ישראל, לא היה צבא. מה כן? קשור למדינת ישראל? מה זה, זה קשור, כי הלו, שם הלו, זה מלחמה הלו, של גויים, שם הם יכולים כל הבחורים... הלו, מדינת ישראל זה לא דבר קדוש. ארץ ישראל זה דבר קדוש. ארץ ישראל. מדינת ישראל זה דבר לא קדוש. כי חוקי מדינת ישראל זה הפך התורה. אז אל תדבר בכלל על מדינת ישראל. דבר איתי על יהודים בארץ ישראל. עכשיו דבר נוסף אתה צריך להבין, הוא אומר שאלה שיושבים בישיבה הם מועילים יותר מהחיילים שנמצאים בקו הראשון. אני מסכים, אבל צריך לעשות השתדלות. למי הם מועילים? מה? למי הם מועילים? הם מועילים... כשהוא כתב את התשובה, למי הם מועילים? מה הכוון? למי הם מועילים? ליושבים באנגליה, לא? כן או לא? הרי זה באנגליה, לא? אז היושבים בישיבה הם מועילים יותר מהחיילים שהולכים לקו הראשון ומגינים בגופם על כולם, על גויים ועל יהודים שנמצאים באנגליה. אז הוא אומר שהם יותר מועילים.
אז זאת אומרת, מדברים על תועלת או לא תועלת. מי יותר מועין? מי שלומד. מי נענש? מי שמוציא אותם מהלימוד ולוקח אותם. מה זה משנה אם זה בארץ ישראל או באנגליה? מדברים על הדיון האם להוציא בני ישיבה או לא להוציא. או אם הם מועילים יותר או פחות. איפה מועיל יותר? זה משהו ענה. שנייה, כל רבני הציונות הדתית מסכימים שלימוד תורה הוא חשוב. אבל גם צריך לעשות השתדלות. אדוני, אני... תקשיב, תקשיב, שמעתי, שמעתי. כל רבני, אמרת יפה, כל רבני הציונות הדתית, זאת הבעיה, שהם רבני הציונות הדתית. הדתית. שמעת? הציונות. נכון. למה צריך להיות רבנים של ציונות? מאיפה יש רבנים לציונות? הציונות זה אנטי רבנים. לא, לא, לא. תקשיב, תקשיב. אבל יש בכל דבר, יש בכל דבר טוב. נולדת לא מזמן. אז תדע שיש אנשים שלמדו קצת יותר ממך את הסוגיה של ציונות. זה שאתה קורא כתב אחד ונתנו לך אותו להגיד אותו, זה נפלא. אבל בסך הכללי אתה צריך להבין. הציונות קמה רק בשביל שלא יהיה יהדות. כל מטרת הציונות. תראה את הסרט הרצל והציונות. ראיתי. מצוין. ותראה את כל המקורות. זה הציונות וזה מה אמרה. לא רוצה יהדות. הנה היום. אתה רואה את הציונים, לפיד ובנט, עוקרי תורה, לא רוצים תורה, רוצים לגייס את כולם, בכלל לא. הם החליטו שלקדוש ברוך הוא מספיק. כמה הם עברו? 8,000? אני לא יודע. כמה הם עברו? 8,000 אברכים מספיק? 1,800. הם החליטו לקדוש ברוך הוא מספיק. כל עם ישראל, 1,800 לומדי תורה זה מספיק. מה פתאום? תעקור את הפסוק והגית בו יומם ולילה שנאמר לכל יהודי ויהודי. תעקור את זה. אין לבנט כזה דבר. אין לאלה שבחרו בו כזה דבר. אין דבר כזה, כי הציונות קודמת לתורה. וצהל קדוש מתורת ישראל והקדוש ברוך הוא. לכן צריך לעקור תורה, לקנוס אותם, לבטל אותם, לא לתת להם תקציבים, להוריד להם מ-800 שקל ל-280 שקל לאברך. שימותו. שימותו כל הדתיים. שלא יישאר אחד. למה? כי הציונות הם רבני הציונות. זה כבר פסול. אתה מבין להגיד רבני הציונות. זה כמו להגיד שוחטי החזיר. אז מה המטרה של הציונות? שנייה, מה המטרה של הציונות? המטרה של הציונות היה למגר את היהדות, להקים חלופה ליהודי הגלותי שהיה באירופה. רצו בסך הכל להעמיד עכשיו עם שיהיה כמו האוסטרים, כמו אירופה, כמו הגרמנים, אפילו שפה גרמנית שתהיה פה, תרבות גרמנית, ואמרו שאנחנו חלאה, ואנחנו רוק, ואנחנו ריר, ותשמע מה אמר ברנר ומה אמר חרצל, ורצה לנצר את כל היהודים, זה ציונות. והם רבני הציונות, אתה מבין? אז אני צריך לשמוע את רבני הציונות, שהם יגידו לי מה זה. אני יש לי תורה, התורה לא שייכת לציונים ולא לרפורמים. כזה, אם הם לא לומדים, אז לוקחים אותם, זה הכל. ובקשר לציונות, שאני מדבר עכשיו לפני מאות שנים, כן? אז מה עם הרב שמואל מאוליבר והרב יהודה בר אילאי, שהם באמת... תקרא ספרים שנכתבו על זה. יש ספר, שני ספרים, נקרא ספתי, דובב ספתי ישנים. כל המאמרים של כל גדולי ישראל נגד הציונות הדתית, נגד הרבנים, הרב מימון ומאוליבר וכו' וכו', ולהגיד להם מה הייתה הטעות שלהם בעצם, מה שהם רצו. הציונות בהתחלה הייתה... אל תסביר לי מה היה. כן, תקרא, כן, תקרא. זה היה רעיון, זה היה רעיון, באמת המטרה הייתה כאילו לבוא לארץ ליישב אותם. לא היה שום מטרה. לא, אני עדיין לא מדבר על הדברים של החילונים, כן? אני מדבר על הרב יהודה בר אילאי וזה. ובגלל ש... זה היה שהם הצטרפו לרעיון החילוני. בגלל ש... שנייה, ובגלל שהדתיים כאילו התרשלו בזה, אז החילונים תפסו את הנקודה והפכו אותה למשהו אחר. עזוב את המילים, זה התחיל עם החילונים והצטרפו לזה הדתיים, גם החרדים היו בהתחלה. אבל אחרי שהחרדים הבינו בדיוק לאן הולכת הרוח, אז הם פרשו מזה ויצאו נגד. אתה יודע שהמזרחי דאז הסכים שמדינת ישראל תהיה באוגנדה? אתה יודע את זה? אתה לא יודע, כי אתה לא יודע היסטוריה.
אתה נותנים לך כמה צאת הלב, אתה קורא. תלמד יסודי, תעבור את הכל, ייקח לך קצת זמן, ואז תבין. הנקודה היא פשוטה, רבני ציונות זה בעיה. זאת אומרת, המעמיד כותרת, ציונות זה מדינה, זה חוקי המדינה, זה, מה יעשה כשזה מתנגש? חוקי המדינה, מה יעשה הרב הציוני כשחוקי המדינה מתנגדים לחוקי התורה? שנייה, אז הרב... מה יעשה, אני שואל אותך? כן. מה צריך לעשות? שנייה. מה יעשה, אני שואל? מה יעשה מה? רב ציוני כשחוקי המדינה הפך מחוקי התורה. מה יעשה? קודם כל, שחוקי המדינה חולקים את חוקי התורה, אז ברור שזה, ברור שזה דבר פסול, כן? מה יעשה? אבל בכל דבר... מה יעשה? מה יעשה? עם חי. מה יעשה? רק עם חי? מה רק עם חי? רק עם חי? ישנה את זה. ישנה? הוא לא יכול לשנות. הם רוצים ככה, מה יעשה? שירצו? מה? הוא לא מסכים, הוא מסכים על הרבה... בוא נגיד עכשיו רבני הציונות שומעים שלפיד החליט שלא לומדים יותר תורה בישראל. אסור ללמוד תורה. מה עושים? לא יהיה כזה דבר. אתה אומר, אבל מה יהיה? מה עושים? אני... מה הוא יעשה? מה הוא יעשה? ימשיך למסור את השיעורים שלו בכל הישיבות וכל הרבנים... אז הוא יגיד לעבור על החוק הישראלי, על חוקי המדינה. עברנו... אז הוא יגיד לעבור... הרבה חוקים, הרבה חוקים מחוקי המדינה. אז למה אתה קורא לעצמך רב ציוני? אתה לא רב ציוני? כי אנחנו מסכימים... תגיד שאתה רב, בלי ציוני. לא, נגיד... אם אתה רב ציוני, אתה צריך לדאוג לציונות. אם אתה לא רב ציוני, אתה דואג ליהדות, אז תחליט. איך אתה יכול לעמוד נגד הציונות כשאתה הרב הציוני? אנחנו לוקחים את הנקודות שאנחנו מסכימים. תן לך דוגמה, הרב הראשי לישראל. אנחנו מסכימים על חלק מהדברים. בחרו בו עכשיו שהוא יהיה הרב הראשי לישראל, הסכימו שהוא ילבש גלימה, לבש גלימה חדשה עכשיו, יופי. עכשיו מה? הוא יכול לצאת נגד חוקי המדינה, באותו רגע מעיפים אותו. למה? כי אתה משרת את האינטרס שלנו. זה מינוי חילוני. לוקחים רב ועושים לו מינוי חילוני ותגיד מה שאנחנו אומרים. אם תגיד הפך מה שאנחנו אומרים, נעיף אותך לכל הרוחות. אין דבר, אתה משרת את המטרות שלנו, אתה רב ציוני. שהרב עובדיה, זכר צדיק וקדוש לברכה, הלביש את המצנפת ואת הגלימה על הבן שלו, כן, שהוא עכשיו הרב של ישראל. זה לא מינוי חילוני. זה מינוי חילוני, כי התפקיד הזה הוא חילוני. גם הרב עובדיה שהיה אז, זה אותו דבר, וכל הרבנים שהיו מטעם המדינה, מטעם, זה נקראים רבנים מטעם, זה מינוי חילוני, זה תפקיד חילוני. הנה עכשיו החליטו שיהיה הגשת חוק, שיהיה רק רב אחד. שמעתי. מה קרה? עושים אחדות. זה לא חילוני. בית החילוני. למה? לא הבנת זה. מי החליט? החילונים. הם החליטו קודם שיהיה שתיים, עכשיו החליטו שיהיה אחד, מחר החליטו שלא יהיה בכלל. הם מחליטים. זה הנקודה. הנקודה שהם מחליטים והחוק הוא חילוני. אז זאת אומרת, אתה משרת אינטרס שלהם. אמנם זה בשבילך כבוד, במשכורת, בשררה, בסדר גמור, אבל מה זה נוגע אלינו בכלל? אז לדעת כבוד הרב, צריך ניתוק מהמדינה? לא צריך ניתוק. למה זה של הציונים? מה הקשר? אני יכול להיות גם בסעודיה. מה הקשר? אני יכול לגור בכל מקום בעולם, אני צריך לשמור את חוקי התורה, זה הכל. ברור, אז שנייה, אז... ארץ ישראל שייכת לי יותר מהם, הם לא מכירים בכלל בתורה. אני מכיר בתורה, אני יודע מה הזכות שלי פה בארץ ישראל. הם ברגע שיראו שיש פה מתרחש משהו, זה הם עפים מפה. יש להם כבר כרטיסים, הכל מוכן. גם הציונות הדתית? הציונות הדתית, אתה יודע כמה נמצאים בחוץ? אתה יודע כמה גרים בחוץ? כל המתנחלים, כן? נו. וכל אלה, זה לא ציונות דתית? זה זמני. אתה יודע כמה כאלה שפונו מתנחלויות גם כן התייאשו מהמדינה והלכו? מה אתה מחייך לי ככה? כי אני שמעתי... מה? אני שמעתי... אתה שמעת? לא. עדות שמיעה זה לא... גם עובדות. הרבה מאלה שפונו... לא התייאשו והמשיכו וגרו במקומות אחרים. מאה אחוז, הם בקרבילות. עד שיפנו אותם גם בפעם הבאה. הציונות דאגה להם שהם יהיו בקרבילות. עוקרים אותם מבתים ששלחו אותם להיות שם, אמרו להם, אתם תחרפו נפשכם כי אתם הציונות, אתם הציונות. בסוף אמרו להם, קישטה בשביל הערבים שירו עליהם טילים מקרוב. ומה נותנים להם עד היום, שנים רבות? קרבילות. מה?
פינית בן אדם, תבנה לו בית במקום. ברור שזה דבר פסול. כן? מה? זה ציונות. מה? יש הרבה נקודות שגם רבני הציונות הדתית מסכימים עליהם. בסדר. ויש נקודות שיש מחלוקת, וגם זה קורה בכל חברה וחברה. כל הכבוד, נכון מאוד. יפה. אבל הציונות העמידה לה אינטרס שהיא תבוא במקום היהדות. זהו. היא האפוטרופוס. זה הדגל של הציונות נגד היהדות? מדינת ישראל לא דואגת ליהודים, היא דואגת לישראלים. תראה, כל פעם שיש אירוע של פיגוע בבולגריה, או שיש איזה שיטפון באיזשהו מקום, אומרים, לא היו ישראלים, לא קרה לישראלים. כשהיה התאומים נפלו, אמרו, לא היו ישראלים, או כן היו ישראלים, אבל מתו שם הרבה יהודים, לא דיברו מיהודים. יהודים לא מזכירים, רק ישראלים. מטייל ישראלי נפל בפנמה, מטייל זה בישראלים, אבל יהודי קרה משהו, לא. למה? כי הם אפוטרופסים עכשיו, הם החליטו שהם אפוטרופסים של היהודים בעולם, ועכשיו צריך להיות ישראלים. מי שלא שייך לישראלים, לא. אתה לא יכול לבחור אם אתה יהודי בחוץ לארץ ואתה לא גר פה ישראלי. אם אין לך אזרחות ישראלית, אתה לא קשור אלינו. אמריקאי, איפה שהוא לא יהיה, הוא גר בסין, הוא יכול לבחור. הוא אמריקאי, כל מקום הוא יכול לבחור. אתה לא, כי אתה לא ישראלי. אתה צריך להיות ישראלי לפי חוקנו. אם תקיים את חוקנו, אז בסדר. אם לא, לא. אבל לעניין מס הכנסה, אתה יהודי ישראלי בכל מקום. איפה שאתה תהיה, תביא את הכסף. יש לי עוד שאלה. באמת, כאילו, באמת מטריד כל החילוקים וכל הקרעים שיש בעם. בקשר לבחירות האחרונות, שכבוד הרב הריץ את הרשימה של כוח להשפיע. למה דווקא הוא הריץ את הרשימה הזאת? כאילו, איזה אתה רוצה שאני אריץ? מה היה המטרה? מה היה המטרה ש... המטרה הייתה... מה התשפיע? המטרה הייתה לפיד. לפיד. כן. וש"ס, לא... ואם הייתם מתאחדים עם ש"ס, זה יכול להיות שזה היה מעלה מנדט, וזה היה יכול להיכנס בהם עוד יותר. אי אפשר להתאחד. למה? אמת ושקר לא מתאחדים. אז ש"ס, לא... אבל גם ש"ס לא... ש"ס גם חולקים על הדעה של לפיד. אז אם... כן. לא, לא, כן. בסדר, הוא בא מאורגן, יש לו שאלות כתובות, הכל לא, בסדר. לא, לא. כן. אז שני... אז בלי פוליטיקה, הרעיון. הרעיון. שני הרעיונות, כן, נגד מטרה אחת. אז למה לא לאחד? ואז יהיה כוח יותר משמעותי. היית צריך להסביר את זה לאנשי ש"ס. אבל הם במקום להכיר טובה למי שבנה אותם, אז הם החזירו רעה תחת טובה. במקום לראות עוד כוח מסייע, אז הם ראו שזה כוח נוגד. בשעה שאני לא הלכתי על אותו דבר מה שהם הלכו. אני הלכתי על מצע חברתי, והם הלכו על מצע דתי, בשביל שלא להתנגש. אבל דורעי, ידוע ומפורסם, עשה את מה שעשה עם כל בני הבית, וזה התוצאה. אבל אל תיבהל אף פעם מקרעים. כי קרעים לפעמים זה טוב מאוד. אתה יודע מתי? כשהולכים לפעמים לבן אדם ורואים שהוא לוקח בת שלם, חדש ויפה, הוא לוקח מספריים גדולות וקורע וקורע וקורע, אומרים, מה זה, בל תשחית, מה אתה עושה? הוא אומר, תמתין רגע. אחרי כמה זמן, הוא לוקח את הקרעים, מחבר, תופר חליפה. מהקרעים האלה הקדוש ברוך הוא כרגע תופר חליפה. עוד מעט תראה, מה זו החליפה? שנייה, אז... הרב, מה שהבנתי, שכאילו היה אופציה להתאחד עם ש"ס ו... לא הייתה מעולם. למה? מעולם לא יכולה להיות. אבל הרב אמר שהם לא רצו את זה. אתה לא שומע? גם בלי מפלגה מעולם לא התחברו אליי. אי אפשר שאמת ושקר התחברו. אין דבר כזה. הם לא מכירים באמת. הם שקר. ודאי, מה, אתה לא ראית כמה חברי כנסת נכנסו לכלא... מהחרדים האלה על גנבות? ראית כמה? לא רק תמך, גם העמיד את הראש הגנבים בראשם. בזה אני מסכים איתך. תודה רבה, הסכמנו לפחות, אתה רואה אחדות. תהיה בריא.
כן, שאלה נוספת באחרונה. תן לו ליהודי פה. שלום לכולם. ברוכים הנמצאים, ברוך הרב. אני יהודי שהרב מכיר אותי, אני זוכר, בטח מכיר אותי לא פעם ולא פעמיים, אני כבר מכיר את הרב 30 שנה, אם לא יותר, אם לא 35 שנה. אני זוג שלא זכיתי לפריבית. ניתקת משהו, לא? כי אם הקדוש ברוך הוא נתן לאברהם, אז אברהם ואני וכל עוד זוגות מאות, הם לא, אין הבדל אצלו, חס וחלילה, עבורנו. ככה שאני מאמין באמונה שלמה, ואין לי ספק שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא, אם הוא ירצה, זה יהיה. אני עושה את שלי מבקש. כרגע לא באתי בשבילי. אני באתי להיות לפה ליהודי שברוך השם קיים את מה שהרב העמיד לו, למרות שאני עדיין מאמין שהברכה של הרב בעזרת השם תחול, אבל הוא קצר סבלנות, אני מבין אותו. אני נשוי 31 שנה, הוא נשוי 4 שנים. הוא קיים את מה שהרב ביקש לו בקשה, אני לא יודע מה הייתי עומד בזה, הוא עשה את זה. אבל אז לכן אני רוצה... מי זה הוא ומה הבקשה? הוא תן רוצה... תן לו, ידע לדבר. לא, הבקשה היא שלי, שאני רוצה להתחייב משהו לזכותו. קודם בוא נשמע מה הייתה הבקשה ומה הוא קיים. בבקשה. כן. ערב טוב. אני באתי באתי לרב לפני שנה וחצי בערך. אמרתי לרב שלפי הרופאים אין אפשרות שיהיה לי ילדים, וגם עם טיפולים זה גם לא בטוח. יותר הסיכויים שלו. אז הרב אמר לי שאני אגמור את השס ואשתי תגמור תנ"ך וספרי מוסר. קיימנו את זה. כבר עבר מאז כמעט 4 חודשים. אין לנו ילדים בינתיים. אני רוצה שהרב יברך אותי שיהיה לי ילדים. בעזרת השם יתברך. אתה למדת 7 דפים כל יום? כן. מה השם שלך ושם האמא? משה אהרון בן חיה רחל. משה אהרון בן חי הרחל, השם יפקוד אותך בזרע חי וקיים מהרה. אני רוצה בנוסף לזה, אני סובל ממיגרנה קשה מאוד. ברפואה שלמה מהרה. תודה רבה. ואתה רוצה לקבל עליך משהו בשבילו? שעתיים בתענית דיבור, 3 חודשים רצוף. בברכה אפשר מהיקר. בעזרת השם המתפלל על חברו, נענה תחילה. שכולם יענו את האמן. אמן. תהיה בריא. ערב טוב לכולם, ברוכים תהיו. דבר נוסף אחד. אני אומר מה שאומר עושה הקדוש ברוך הוא לזכות ישראל. לפי כוח, הרבו למטרו, מסוות שנה אמור, אדוני, חופש למען סדגו.